ברוכים הבאים לפודקאסט, ברוכים לדעת, פודקאסט שבו אני וגיא משתפים אתכם, אני איתי, משתפים אתכם בידע שלנו, בכל מה שעברנו, כל המחקרים שעשינו, כל הידע שצברנו, ובעצם מנסים לעזור לכם לקדם את עצמכם לגרסה הרבה יותר משופרת. בהצלחה. אוקיי, אני אשאל אותך לשאלה הראשונה. מה לדעתך גורם בעצם לאנשים להתחיל להתאמן, להתחיל להיכנס לתהליך גופני כלשהו? אז ככה, אנשים מתחילים להתאמן בגלל שהם הגיעו לרמת כאב מסוימת, ואני יכול אפילו להגיד שזה קשור אליי, כי כשאני הייתי בן 16.5, לפני 3.5 שנים, אני שקלתי 100, והייתי פשוט במקלחת, והייתי מתקלח, והייתי פשוט בוכה על זה שאני שמן ורוצה לרדת ואני לא מצליח, וכל פעם ניסיתי ולא הצלחתי, וזה פשוט הגיע לרמת כאב שהחלטתי פשוט שדי, אני צריך לעבור את השינוי הזה, פשוט יום אחד החלטתי שדי, ועשיתי שינוי של 180 מעלות, ואיך שהתחלתי להתאמן מהר מאוד הבנתי, שאתה מגיע לכשל גם במכון, אבל מלפני שאתה מגיע לכשל, אתה המון מתפתח על הדרך, ואתה משנה גם את התודעה שלך, ואתה משנה את מי שאתה בעצם. זאת אומרת, במכון, אני, מלבד שפיתחתי את הגוף, ועשיתי כל הדברים שלי, פיתחתי בעיקר גם את המוח שלי. ככה שפיתחתי את התודעה שלי, ואת כל העניין הזה של כסף, ואת כל הדברים החשובים בחיים, זה למדתי במכון שמה. אתה חושב שזה עזר לך לעוד תחומים בעצם. בדיוק. אוקיי, אתה חושב שבן אדם חייב שיהיה לו משהו שיניע אותו להתחיל את התהליך? זאת אומרת, אם לבן אדם אין כאב כלשהו, לא מפריע לו משהו בגוף שלו בצורה קיצונית, אף אחד לא זרקה אותו, לא עבר שום אירוע משמעותי שבעצם דוחף אותו לעשות שינוי, אתה חושב שהוא באמת ילך והצליח להצמיד בתהליך? לגמרי. אני אישית מכיר כמה אנשים שבדיוק כמו שסיפרת, לא היה להם שום דבר רגשי, והם הגיעו לרמות תחרויות ארציות, והגיעו כאילו לסגן, אם לא אלוף. אז מה לדעתך הניע אותם בעצם לעשות את זה? בטוח יש משהו הרי. כסף ובנות. הם רצו יותר כסף, אם זה בתחרויות, לפתוח עסק וכאלה, כי ספציפית אנשים שאני מכיר, יש להם גם עסקים שקשורים לזה, והם רצו שיהיה להם גוף יפה כדי למשוך יותר בנות, כי בסופו של דבר, מה שמשך בנות זה גוף וכסף, והרבה אופי גם, אבל זה מחולק. אתה יודע, יש איזה עניין שבסופו של דבר אומרים שכל הדברים שיש לנו דחף לעשות אותם בתור גברים, בסוף זה מתקשר לסקס, להתרבות שלנו. למה? אם אתה הולך על למה אני מתאמן, אוקיי? בסופו של דבר, המוח שלך חושב ככה. עכשיו אני מתאמן, יהיה לי גוף יותר יפה, יהיה לי גוף יותר יפה, אז יהיה לי גם יותר סיכויים עם בנות, יותר אופציות עם בנות, ובסופו של דבר אני יותר מפיץ בעצם את הזרע שלי. זה ממש ככה. בסוף הכל מתקשר להתרבות שלנו. נגיד, הדחף לעשות הרבה כסף. מה זה אומר לך? יש לי הרבה כסף עכשיו, אני יכול בעצם לבסס כלכלית, משפחה, אישה, זה עוזר לי להתרבות בעצם. הכל בסוף מתקשר לדבר אחד הזה, ובין היתר גם ללכת ולשנות את הגוף שלך, ולהתחיל להתאמן ולשנות את התזונה שלך. מה אתה חושב על זה? אז ככה, אני אישית לא מתאמן בשביל בנות, אני מתאמן כדי לפתח את עצמי ולהיות הכי טוב שאני יכול. לא, זה בתת מודע אני אומר, זה בתת מודע. בטבע שלנו. אוקיי, אם זה בטבע שלנו, זה נכון. אני נגיד מכיר כמה אנשים חבריי למכון, שהם באמת מתאמנים כדי לראות יותר טוב, כדי להשיג נשים יותר, פשוט להשיג נשים יותר, וגם אנחנו יודעים על מי אנחנו מדברים. וגם נגיד שהם בים, הם רוצים למשוך כמה שיותר תשומת עין. בסופו של דבר, גם בן אדם שקונה את הרכב, בסופו של דבר זה כדי שיסתכלו עליו. וגם אני עכשיו שאם רוצה לקנות איזה רכב מסוים, או את רכב החלומות שלי, בסופו של דבר זה בא ממקום שיסתכלו, אין מה לעשות. זה כן יכול למלא את הבפנים שלך, כי זה מגניב לנסוע על רכב, וזה כן טוב לנסוע על רכב שהוא טיפה יותר מפואר, כי יש לך חוויית נהיגה הרבה יותר טובה ונוחה. אבל בסופו של דבר, בין אם זה לנסוע באיזה יונדה 2006, או בין אם זה לנסוע בפורש, כמובן זה יביא לך לאותו תוצאה. הנסיעה תהיה בשני המקרים כנראה 20 דקות או חצי שעה, אבל החוויית נסיעה תהיה שונה, אבל זה לא בשביל זה שמשלמים על רכב, עוד 300-400 אלף שקל. משלמים על הרכב כדי שאנשים יסתכלו, וכדי שיצא לנו את הפוזה, אני אומר במרכאות. בסופו של דבר, אנחנו רודפים אחרי דופמין, בין אם אנחנו רוצים ובין אם לא. למרות שלא כולם, כן? תלוי באופי שלך, יש כאלה שהם פחות הישגיים. נכון. אבל בסוף, בטוטל, אתה תראה שהמטרה הסופית, אוקיי, ככה המוח שלנו בנוי, המטרה הסופית היא לשרוד ולהתרבות. נכון, אבל... לשם המוח שלנו מוביל אותנו, שימו לב לזה. לגמרי. בכל דבר, בכל החלטה שאנחנו עושים. אפילו אם זה, לא יודע, חבר רוצה שתבוא איתו לצאת, לא יודע, למסיבה, בסוף אתה תראה
מה שגורם לך, אם להחליט לצאת או לא, בסופו של דבר מה שמוביל אותך, זה העניין הזה של להתרבות. אתה המוח שלך חושב, טוב, אולי יהיו שם בנות, אולי יהיה לי ככה, אולי יהיה לי ככה, בסופו של דבר, הכל מוביל לדבר אחד. שים לב על זה. לגמרי, אני חולק עליך, אני יכול להגיד לך משהו לגבי העניין של דופמין, כי פה מתחלק שני דברים. דבר ראשון זה עניין של עשייה, ודבר שני זה רוחניות. יש בן אדם שהוא יותר, יש לו עניין של הישגיות, של פשוט לעשות ולעשות ולעשות, ואם צריך לא לישון כל היום, פשוט לעבוד, ואפשר לתת את כל היזמים העצמאיים, אם זה אילון מאסק וכאלו, שבסופו של דבר יש להם את כל הכסף שבעולם, ויש להם את הכל מהכל בעולם, אבל עדיין הם מחליטים לקום ב-6 בבוקר, ופשוט לעבוד 14-15 שעות. ואני יכול לתת לך, נגיד, דוגמה עליי ועל אח שלי. לי יש יותר אופי רוחני, אני כמובן גם אוהב את ההישגיות, ואת כל הנושא של לעלות בשלבים, וכן להתפתח, וזה חלק ממני. אבל אם אתה נכנס לעומק של העומק, נגיד, אח שלי יכול לעבוד 14-15 שעות ביום, ואם צריך לא לישון כל הלילה בשביל ללכת לעבוד כאילו ללכת בשביל לעשות עוד לקוח, או למכור עוד איזה, נגיד, משהו ב-200-300 שקל. ואני חושב במקום אחר, יכול להיות שזה משהו הרבה יותר עמוק. לדוגמה, אני אישית חושב שהשינה שלי של 7, 8, 9 שעות ביום, יותר חשובה מ-400 שקל. כי אני יודע שלישון 6-7 שעות ב-8, 6-7 שעות, 8 שעות בלילה, זה מה שיפתח לי את החיים עצמם. כי זה חשוב, אני יודע שחשוב מאוד לישון. ואח שלי פחות מודע לעניין הזה שחשוב מאוד לישון, אז הוא מעדיף בזמן הזה לעשות עוד כסף, גם אם זה 200 או 300 שקל. אז יכול להיות שהוא פשוט רוצה יותר לגור בווילה, או את הלמבורגיני, או לא יודע מה, ואני יותר פשוט רוצה יותר את החיים הטובים והבריאים בו, נגיד, גם אם זה פחות 400 שקל לעשות. אז אני אגיד לך על העניין הזה. אוקיי, ההבדל בסוף דבר בינך לבין אח שלך, זה רמת האופי ההישגי. אוקיי, לפי מה שאתה מתאר פה, לאח שלך יש הרבה יותר אופי הישגי ממך. לא דבר רע. אבל מה זה אומר עכשיו העניין הזה של אופי הישגי? אוקיי? זה אומר בסופו של דבר שאתה רודף אחרי דופמין מסוים. אוקיי? רמת דופמין מסוימת. אוקיי? אתה כובש משהו, השגת משהו, יש לך הצלחה מסוימת, הפרשת רמת דופמין מסוימת. אוקיי? עכשיו, מה העניין עם דופמין? כדי שוב בעצם לחוות את היתרון של דופמין, אתה צריך כל הזמן לחוות הישג יותר גדול, שיפריש לך יותר דופמין, כדי בעצם שזה יספק אותך. אוקיי, למשל עכשיו אתה, לא יודע, התחלת פודקאסט, סבבה? זה מספק אותך, נכון? הפריש לך דופמין, משהו הישגי שעשית. תעשה את זה עוד 100 פעמים, ירגש אותך. פחות. כבר לא יפריש לך דופמין. נכון. נכון? אתה תצטרך כל הזמן הישג יותר גדול, כדי להמשיך להפריש דופמין. וזאת בדיוק הסיבה, שאנשים כמו אילון מאסק, שכבר השיגו הכל בחיים, תמיד שואפים להשפיע בעוד משהו על האנושות, להשיג עוד משהו קטן. למה? כי הסף דופמין שלהם הוא מאוד גבוה. הם צריכים כל הזמן לעשות משהו חדש, כדי שהם יפרישו דופמין וירגישו את הסיפוק הזה שהם רודפים אחריו. נכון, זה משהו שאפשר להגיד שאנו נולדים איתו, וגם באופן כללי היום בדור הזה יש בלבול מאוד גדול בדופמין, והדופמין הוא לא כמו שהיה פעם. פעם בשביל להשיג נגיד 100 נקודות דופמין, אתה פשוט תצטרך ללכת ולצוד איזה בשר, כן. כדי להביא אותו למחנה, לדוגמה אם אתה מדבר על האדם הקדמון, כמו שאתה אוהב. כן. אז היום אתה יכול פשוט או להזמין וולט, פשוט לפתוח את האייפון, להזמין וולט, להזמין לך חלות לשבת, אוכל, קניות, סופרים, אתה יכול להזמין לך אוכל, אתה יכול לפתוח את הטלפון ולהיכנס לטיקטוק ולראות אינסוף דופמין זול, אם זה בבחורות שיש שם, אם זה בשקרים, פשוט ככה לגלול סתם. אני באופן כללי חושב שטיקטוק זה דבר מעולה, אבל אם אתה יודע להשתמש בו, זאת אומרת, אם אני משתמש בטיקטוק, אני נכנס ואני כותב נושא ספציפי שאני רוצה לחקור עליו, כי יש שם המון ידע, שלא קל למצוא במקומות אחרים. אבל אתה לא תראה אותי עכשיו בטיקטוק ומתחיל לגלול סתם ככה. להתחיל להפריש דופמין שהוא זול. אגב, לגבי מה שאמרת עכשיו, שגם אם אתה בא לטיקטוק כדי ללמוד, הוא עדיין גורם לך להתמכר לדופמין. אפילו אם כל ה-for you שלך יהיה עכשיו רק תוכן לימודי, תחשוב על זה. אתה עכשיו נתקל באיזשהו תוכן מסוים, אוקיי? עכשיו, גם ללמוד משהו חדש, מפריש דופמין. כן. לא רק לראות בחורות בבקיני. גם ללמוד משהו חדש, מפריש לך דופמין. אתה תחשוב על זה שאם אתה כל פעם גואל בטיקטוק כדי לרדוף אחרי הידע החדש, אתה עדיין רודף אחרי דופמין זול. אתה מבין מה אני אומר? כן. אפילו שהפריו שלך הוא לא בבחורות. אני מבין. עדיין זה מפריש לך דופמין, אצל זה שאתה בא ומקבל ידע שלא היה לך לפני זה. טוב, אני רוצה להחזיר אותך טיפה לנושא אחורה. באדם שעכשיו לא מתאמן, מה הוא בעצם מפסיד? למה יש אנשים שלא מתאמנים? למה לא כל אחד לא מתאמן? תשמע, קודם כל צריך להבין בכלל מה גרם לך להתחיל,
נניח גרם לי להתחיל בזה שכאב לי לשקול 100 קילו בגיל 16.5 והייתי שמן. יפה. בעצם אנחנו יודעים שכאב הוא המדרבן הכי טוב. נכון. לא רק בעולם הכושר. באופן כללי. באופן כללי. כשאתה במצב לא נוח, זה השלב שאתה עושה את הצעד לעשות שינוי. תמיד. לגמרי. לצורך העניין, בחורה זרקה אותך עכשיו, סבבה? בחורה שמאוד אהבת. זה כואב לך. אבל מה זה עושה לך? זה בעצם מעורר אותך. זה אומר לך, שומע, גבר, תתעורר, לא הייתה גרסה מספיק טובה של עצמך, עכשיו אני דוחף אותך כדי לעשות את השינוי הזה, שלא עשית לפני זה. אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה? כשל, להגיע לכשל במכון. הרי מתי השריר שלך מתפתח? כשאתה מגיע לכשל. כן. שהוא כבר לא יכול להרים עוד. נכון. שם אתה מתפתח. לגמרי, כשאתה מגיע לחוסר נוחות, בסוף זה השלב שאתה מתפתח. אז אתה מכניס אותי פה לנושא של לצאת מאזור הנוחות. בוא נדבר על זה. תראה, לצאת מאזור הנוחות, זה כבר לא סיסמה, זה כולם יודעים שחייב לצאת מאזור הנוחות, כי זה מה שמקדם אותך, לצאת מאזור הנוחות. אבל אני אומר דבר כזה, אתה צריך לצאת מאזור הנוחות, בידיעה שאתה עושה משהו שהוא נכון. זאת אומרת, לא עכשיו סתם לעשות משהו שאין לו מטרה. נגיד, שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה זה לעשות 100 שכיבות צמיחה, משהו שלא נוח לאנשים. אוקיי? עוד דוגמה שהיא דומה לזה, יש לך עכשיו חברה, ואתה רוצה לפגוש את ההורים שלה. עכשיו, לא נוח לך ללכת לפגוש אותם, מה הם יגידו, יש את החששות, יש כאלה שיש להם חרדות, עוד יותר גרוע. אבל אתה יודע שזה מה שצריך לעשות. שאתה יוצא מאזור הנוחות ואתה עושה את מה שצריך לעשות. אבל יש אנשים שהם סתם יוצאים מאזור הנוחות, בלי איזה מטרה שמקדמת משהו. אז אם אתה יוצא מאזור הנוחות, אתה חייב שזה ישרת לך מטרה שמקדמת אותך. נכון. זה חייב להיות בהכרח. כי אם אתה סתם עושה משהו שלא נוח, וזה יכול לגרום לך לטראומות ולדברים לא טובים. ופשוט לגרום לך, נגיד עכשיו ללכת למכון, ואתה ממש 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 לא רוצה ללכת להתאמן, ואתה מרגיש כאילו שאתה סובל שם כל רגע, יכול להיות שזה לא טוב לך להתאמן, ואתה צריך משהו אחר. יכול להיות שאתה צריך לשחק כדורגל, אולי כדורסל, אולי לעשות קרוספיט, אני לא יודע. אבל אם אתה הולך למכון כושר ולא טוב לך שם ברמה של סבל, יכול להיות שזה לא מקום בשבילך. לא בהכרח שאתה חייב, אם כולם מתאמנים, אז גם אני חייב להתאמן במכון כושר. יכול להיות שהדבר שלך, איפה שתתפוס אותו, הנישה זה במקום אחר. תראה מה יופי באזור נוחות, זה עובד לפי בעצם מעגלים, אוקיי? נגיד עכשיו שאתה מעגל הקטן, שזה האזור נוחות שלך כרגע. ואתה באמצע. אתה בתוך המעגל הזה, הקטן הזה. עכשיו עשית פעולה שגורם אותך לצאת למעגל הטיפה יותר גדול, למעגל שמעבר. שמה הוא? מעגל של טיפה, של דברים פחות נוחים, שלא עשתה עד עכשיו. זה גם אזור נוחות. אנחנו נמצאים בנקודה מסוימת, יש מסביבנו מלא מעגלים. של אזור נוחות. יפה. הבנתי. כרגע אנחנו במעגל הקטן של האזור נוחות. עשיתי פעולה שגורמת לי לצאת למעגל השני. ביצעתי זה מספיק פעמים, ומה קרה עכשיו? עכשיו העיגול שמסביב, העיגול השני, הוא האזור נוחות החדש שלי. הבנתי. מה קרה פה? בעצם זה שעשיתי משהו שלא נוח לי, הגדלתי את האזור נוחות שלי. אני מבין. איך אנחנו מקשרים את זה לשריר, אוקיי? נגיד עכשיו, הכשל שלי היה לבצע, בוא נגיד ככה, בנצ'ים 80 קילו. זה האזור נוחות שלי. 90 קילו. 90 קילו, סבבה. עם השבועות, פתאום אני יוצא מאזור הנוחות שלי, מחליט לעשות, לא יודע, 95 קילו. מה קורה עם הזמן? השריר שלי מסתגל לאזור נוחות החדש שלו, אוקיי? כמובן שזה גם בשילוב של תזונה ושינה. חשוב מאוד. כן, אבל בסדר, אבל העניין הוא שפתאום, אחרי שיצאתי מאזור הנוחות שלי ועשיתי משהו שלגוף שלי קשה לעשות, פתאום האזור נוחות החדש שלי הוא ה-95 קילו. אני מבין. ואז אני מסתכל אחורה, רואה לפני שבועיים, האזור נוחות שלי היה 90 קילו. כן, אז אני יכול להגיד גם דוגמה על עצמי, זאת אומרת שאם לפני שנה התחלתי לקרוא ספרים, ובהתחלה הייתי קורא 3 עמודים ו4 עמודים, וזה היה לי מאוד קשה, יצאתי מאזור הנוחות, אני זוכר שהייתי פשוט יושב במיטה, פותח ספר וכאילו לא מצליח, 3-4 עמודים, די, לא יכול, או מתרגל נשימות. היום אני עושה את זה בהרגל, זה כבר כאילו, איך אומרים הלן הלן, זה לא משהו שהוא כבר קשה ואני סובל בו, זה משהו שהוא כבר קורץ לי בהרגל, זאת אומרת שממצב שאני יוצא מאזור הנוחות, זה הפך להיות כבר הרגל, ועכשיו הדברים שלא נוחים לי, זה גם להתאמן, גם לעבוד, גם ללמוד, ולעשות המון המון דברים במקביל. זה כבר יצאת מאזור הנוחות, וגם אז אני הופך לרגל. זאת אומרת שיכול שנה הבאה, מה שאני עושה עכשיו שהוא לא נוח לי, יהפוך להיות כבר רגיל. לגמרי. ככה משתפרים כבן אדם. נדע מזה. דברים שהיו נראים לך בלתי אפשריים, לפני כמה שבועות, פתאום נראים לך אפשריים, רק בזכות זה שיצאת מאזור הנוחות, ועשת פעולות שלא היו נראות לך נכונות באותו רגע,
ביצעת אותם והם שיפרו אותך כבן אדם. טוב, אני רוצה לדבר איתך על משהו מאוד חשוב, שאני רואה הרבה אנשים במכון, אני בטוח שגם אתה בתור אחד, גיא מתאמן 10 שנים? 7 שנים. אוקיי, הייתי קרוב. אני רואה מלא אנשים שאני מכיר אותם כבר 3-4 שנים, והם נראים אותו דבר. לא השתנו כלום. אוקיי. לא גדלו מבחינת כאילו מסה, ומבחינת משקלים אני זוכר אותם, אולי טיפה עלו במשקלים. בסופו של דבר, אני חושב ככה, אני אומר את זה גם המון לאח שלי, כי אני עושה תהליך לאח שלי אישי, שבו היה איזה 75 קילו ועוד אותו ל-60 קילו, משהו כזה. הוא 1.76 בערך. והצלחתי להוריד אותו במשקל, כי אין בעיה, להוריד במשקל זה סבבה, אבל לעלות במשקל זה כבר משהו אחר, כי זה כבר לפתח מסת שריר. לרדת במשקל זה לא בהכרח גם לפתח מסת שריר. נכון. זה לא הדבר העיקרי. ואני רואה אותו מתאמן, ואני רואה אותו אוכל, ואני אומר לו, בן, אתה הולך למכון, קוראים לאח שלי, בן, אני רואה אותו במכון, ואני אומר לו, אתה בא לפה מבזבז את הזמן שלך, אל תבוא לכאן. הוא אומר לי שזה גישה לא נכונה לבוא לבן אדם. נכון שאולי הגישה היא לא הכי נכונה, אבל מה שאני רוצה לבוא ולהגיד, זה שאם אתה בא למכון, ואם אתה בתהליך, אז תעשה אותו עד הסוף. אל תבוא למכון ותעשה את עצמך כי אתה מגיע לכשל, ואל תגיע למכון, ואחר כך אתה לא דואג לתזונה שלך הנכונה, כי זה בזבוז זמן. אני יכול להגיד לך שאני לפני 2 ואני לפני שנה זה אותו בן אדם. מבחינת מסה ומבחינת אחוז שומן. סתם הלכתי למכון אולי שנה אחת שלמה והייתי מתאמן ממש טוב. אז פה אני יכול לצרף לך אפילו עוד נושא קטן, שגם זה שאתה מתאמן ואתה מגיע לקשב ואתה עושה הכל בצורה מעולה, ואתה באמת בטכניקה טובה עם 3 הקיבוצים, ואתה באמת נותן בראש במכון, אם אתה לא נותן בראש אפילו הרבה יותר במטבח, אתה מבזבז את הזמן שלך. אתה בסופו של דבר צריך ללכת למכון, לתת בראש שם, לחזור הביתה ולתת בראש במטבח, ואתה לא יכול יום ראשון לשמור על תזונה, יום שני, שלישי ורביעי, וחמישי אולי ככה, ושישי בסוף אתה אוכל את כל העולם. מה עשית פה? לא עשית בזה כלום. אתה צריך להיות בהתמדה כל הזמן. אתה לא יכול לבוא למכון לתת בראש, לחזור הביתה, אתה לא נותן בראש. אתה לא תתקדם בשום צורה. מה אתה אומר על זה? אני אסביר לך איך זה עובד. שאתה רואה באדם שנראה אותו דבר במכון, אוקיי, כבר לאורך זמן, שהגוף שלו לא משתנה בעצם, זה קורה מחוסר מודעות בדרך כלל. חוסר מודעות מבחינת איך להתאמן שיהיה אפקטיבי לבניית מסת שריר, ומבחינת איך לאכול שיהיה אפקטיבי לבניית מסת שריר. עכשיו, מה שאני רואה אצל הרבה לקוחות שלי, זה דבר כזה. אוקיי? הם כבר מתאמנים תקופה, ובאיזשהו שלב הם נתקעו, הפסיקו לראות תוצאות. עכשיו, למה אני אומר שזה הכל קשור בסוף לחוסר מודעות? כי אתה רואה שאין בעיה, אני נותן להם את הידע שלי והכל טוב ויפה. אבל, עצם זה שהם רק מגיעים למישהו שנמצא בבקרה עליהם, אוקיי? שממש אחראי על, שהם חייבים לו דין וחשבון על מה הם אכלו, ואם הם התאמנו, ואיך התאמנו, וכל זה. עצם זה שיש עליהם בקרה, זה כבר גורם לזה שהם רואים תוצאות. לגמרי. שהם פתאום עולים במשקל. נכון, כי לתת תפריט אימונים ותפריט תזונה, בסופו של דבר, כל אחד יכול לבוא לעשות את זה. אתה יכול לבדוק בצ'אט GPT, והוא יצא לך אחלה של תפריט. זה כבר לא סוד שיש GPT, בוא תעשה לי ככה וככה. באדם שהוא לוקח ליווי, זה כדי שהוא יסתכל לו בעיניים ויגיד לו, אני פה מאחוריך, וייתן לו כף איפה שצריך, וייתן לו ידע, שזה כמובן יותר חשוב מהכל. בסוף, המטרה של מאמן, אוקיי, זה לא לתת ידע. כמו שאמרנו, ידע אתה מוצא בגוגל, אתה מוצא בצ'אט GPT בשנייה. זה גם ידע. המטרה של מאמן, בסופו של דבר, זה לעזור לבן אדם ליישם. כי אם הוא יודע ליישם, הוא כבר היה מגיע לתוצאות מזמן. הוא בא אליך כי הוא לא יודע ליישם את זה. המטרה שלך זה ליצור לו מסגרת, שהוא יהיה חייב לדין וחשבון, והיא בסופו של דבר תעזור לו ליישם את הידע, שהוא יכול להשיג אותו בכל מקום, וככה הוא יגיע לתוצאות שלו. מאוד פשוט. מדהים. תראה, אני רוצה לדבר איתך על משהו שגם קשור לעולם המכון, זה עולם המחקר. שאני רואה הרבה סרטונים של הרבה אנשים, שפשוט הולכים לפי מחקר, או הם עושים אימונים, ואני רואה את עצמם מסבירים בסרטון את העומק של העומק, מה שלקוח לא צריך כל כך לשמוע. נגיד כמה אנשים מתווכחים על איך לבצע תרגיל מסוים. עכשיו, בסופו של דבר, אם אתה עושה תרגיל, ויש לך ביסוס, הכי ביסוס שיש, לא מדבר איתך על טכניקה גרועה, על טכניקה שהיא בסיסית, ואתה שולט בשלושת הקיבוצים, ואתה מגיע לכשל, זה מספיק. נכון. כל דבר אחר, זה כבר עניין של מתקדמים, של 10 שנים ומעלה. בדיוק. כל הדקויות, כל הביסוס המחקרי המוגזם הזה, כמו שאתה רואה, נגיד ג'ף ניפרד וכאלה, כל הדיוק המוגזם הזה, הוא הרבה יותר רלוונטי לאנשים שכבר מאוד מאוד קרובים לפוטנציאל הגנטי שלהם. והם צריכים כאילו ממש כל דקות קטנה של גירוי, כל גירוי קטן שהם יכולים להרוויח, הם ירוויחו, בשביל למקסם את הבנייה הזאת של המסת שריר. זה משהו רלוונטי לכמה שנים. רוב המתאמנים במכון, ושזה גם רוב הלקוחות שלי, הדבר היחידי שיגרום להם לפתח מסת שריר, זה להתאמן קשה, ולהעלות את העומס על השריר לאורך זמן. ולאכול נכון. בסדר, אנחנו מדברים עכשיו על האימונים ספציפית. אוקיי.
בסוף הדבר, הפרוגרסיב אוברלוד, זה מה שגורם להם לפתח מסת שריר, בלי להיכנס לכל הדקויות. כל הדקויות האלה לא רלוונטיות למתאמנים בינוניים. מתאמנים שהם בוא נגיד, בשנתיים הראשונות שלהם במכון. כן. עכשיו, אני שאלתי עוד משהו, ונדבר על זה עכשיו, על העניין של עולם המחקר. כן. מלבד שדיברנו על איך להגיע לקשב, למה אתה מפתח שריר, אם זה במתיחה, אם זה בקיבוץ, ואיזה תרגיל מסוים. בואו נדבר רגע על העניין של מאכלים. על מה שקורה באמת בתכלס בעולם המחקר, ומאחורי זה, מי עומד מאחורי זה. אוקיי, אז ככה. מה שהרבה אנשים שהם, אני רואה הרבה משפיעני כושר, שמסתכלים על עולם המחקר בצורה מאוד מאוד שטחית. תורה, ממש כאילו תורה. זה, כן, כאילו זה תורה. עכשיו. זה תורה, אגב, לא בטוח שהיא נכונה. הם מסתכלים על זה כאמת מוחלטת. בדיוק. אוקיי? כמקור הכי אמין שיש. נכון. ככה הם מסתכלים על זה. עכשיו, הבעיה היא שהם לא מסתכלים בצורה הרבה יותר רחבה על עולם המחקר. הם לא מבינים שמחקר ובעיקר מטה-אנליזה, כמו שהם אוהבים להגיד, שזה מדהים. כמות גדולה מאוד של מחקרים, כמה כסף ומשאבים אתה צריך להשקיע כדי לייצר דבר כזה? מיליונים, אם לא מאות מיליונים של דולרים. יפה. עכשיו, נגיד אתה בעל הון מסוים, אוקיי, שיש לו את הכסף הזה למחקרים, לך יש את הכסף, אוקיי? למה שלא, אם אתה כבר משקיע כזה כמות מטורפת של כסף בשביל המחקרים האלה, למה שלא תרצה שזה ישרת את האינטרסים שלך? קודם כל, שתוצאות המחקר ישרתו את האינטרסים שלך. אז אתה בא לשאול, מי הם האנשים שמממנים את זה? הרי צריך פה עשרות מיליונים של דולרים שיממנו את המחקר הזה. מי אותם האנשים? אני בא להגיד לך, למה שלי יהיה אינטרס? לעשות את זה בחינם. להשקיע כל כך הרבה כסף, בשביל תוצאות שלא ישרתו את האינטרסים שלי. נכון. אתה מבין? העולם הזה לא טהור, אנשים צריכים להבין. נכון. זה לא שבאים לחקור כדי לראות באמת מה האמת. לצערי, האמת היא טיפה כואבת, ואנשים לא מוכנים לקבל את האמת. ואני ראיתי אחד מהסרטונים שמדברים על, אתה יודע, עכשיו יש תופעה מאוד מאוד חזקה של שמן זרעים, שמן קנולה, נכון. אל תאכלו את זה, שמן מנועים, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, קודם כל, בוא נגיע להסכם, שרוב הקונספירציות, אתה יודע... בסוף נכונות. לא, אם הקונספירציה נשארה מספיק זמן, בלי שהפריחו אותה, היא כנראה נכונה בסוף. נכון, אבל באמת, כל הקונספירציות שמדברים עליהן, זה קונספירציות שאם תחקור לעומק, בסוף הדבר שאני חוקר דברים, זה לא אני איזה מדען או משהו גדול, בסוף הדבר יש לי קשרים של אנשים שאני מכיר, שהם חקרו ויש להם קשרים גם מאנשים יותר עמוקים, שמכירים אנשים יותר עמוקים, וככה אני חשוף לידע שלהם. יש לי כמה אנשים ספציפיים שרוב האנשים לא מכירים, ממש הרוב המוחלט לא מכיר, שאני מכיר אותם ואולי אני בתהליך איתם, שאני פשוט מכיר את הדברים שהם יודעים, אוקיי? אז ככה, אז אני רוצה להגיד לך משהו. גם כשיש בן אדם, אוקיי, שאתה בטוח שהוא יודע מאיפה הוא מביא את המקורות שלו, אתה בטוח בדעות שלו, אתה בטוח שהוא לא אומר סתם דברים, גם בזה אתה חייב להטיל ספק. אני בהכל מטיל ספק, בהכל. אוקיי, אני לא רוצה שתראה דעות של בן אדם כמשהו שהם 100%. בסופו של דבר, לכולם יש אינטרסים. נכון. לכולם יש אינטרסים, ואתה חייב להבין שבאדם אומר לך משהו, אתה צריך להבין מה האינטרס של מה שהוא אומר לך. מה האינטרס של הבן אדם הזה שאתה מדבר איתו עכשיו? זה כמו עולם המחקר. מה האינטרס שלי לעשות מחקר על חלב? או מה האינטרס שלי לעשות מחקר על תרגיל בנץ', איך אני הכי מקסם את התרגיל, במתיחה או בקיבוץ. פה בצד אחד, בצד של החלב, אתה יכול להבין שבן אדם שעושה את המחקר, יש לו סיבה מאוד מדויקת למה הוא עושה את המחקר. אולי יש לו חברה של, לא יודע, של משהו אחר שהוא נגד חלב. שים לב שתמיד, אוקיי, אם תהיה לך תרופה מסוימת של הפארמה, לעומת פתרון שהוא טבעי, אוקיי, שיכול להיות שהפתרון הטבעי הזה הוא לא פחות טוב מהתרופה, שאגב, שהיא רק פלסטר בסופו של דבר. נכון. אתה תראה את ההבדל בכמות מחקרים שמושקעים על התרופה, לעומת הפתרון הטבעי הזה. נכון. ואז מה אנשים שהם מבוססי מחקר יגידו לך? יגידו לך, אוקיי, אני מבין שיש איזו טענה מסוימת על הצמח הזה שהוא יכול לעזור, אבל אין מספיק ביסוס. בינתיים רוב הביסוס שלנו נמצא על התרופה. נכון. אז מבחינתנו הפתרון כרגע המבוסס מחקרית, והטוב ביותר, זה התרופה. אבל למה שבעלי אינטרסים, שיש להם את רוב ההון, בלהשקיע במחקרים, ישקיעו אותו על צמח? נכון. למה שהם ישקיעו אותו על צמח? מי מרוויח מזה? נכון.
עכשיו, הדבר השני שבאתי להגיד, זה המקסום של הבנץ'. אותו בן אדם שעושה מחקר על מקסום הבנץ', הרי כנראה ב-90%, אם לא 99%, שאין לו אינטרס לעשות פשוט מחקר על בנץ'. אז גם כמו שאמרת, זה יהיה הרבה פחות מעמיק. נכון. אבל בסופו של דבר זה אמת. למה אתה יכול לדעת שזה אמת? כי אין לו אינטרס. זהו. אז אם הוא מגיע לשם בתוצאה, אתה יכול להיות כמעט בטוח שזה בסדר ויש שם מה להסתמך, נכון. ואין לו אינטרסים. זהו, כשאני רואה מחקרים על איזה תרגיל גורם לו יותר גדילה של מסת שריר, אני פחות כאילו מטיל בזה ספק, כי אני אומר, אני לא רואה יתרון כזה גדול למה שתרגיל אחד יהיה יותר טוב מהשני. אני לא רואה כאילו אינטרס יותר מדי שמישהו יכול להרוויח מזה. לגמרי. אתה מבין? אז כשאני רואה מחקרים על תוספים, על תרופות, אוקיי, על חיסונים, דברים כאלה, אז אני מטיל את הספק שלי. אוקיי, דברים שהם יותר קשורים לתזונה ותרופות. כשאני רואה מחקרים על תרגילים, אני פחות חושד בזה. אני לא רואה כל כך את האינטרס בלהרוויח מזה. יכול להיות שיש, אבל כרגע אני לא רואה את זה. לגמרי, אז תראה, אנחנו נעשה פה סוג של סיכום קצר על מה שדיברנו, ואולי אני אשאל אותך אפילו איזו שאלה ככה לקראת הסוף. בסופו של דבר, שאתם מתאמנים, קודם כל תתאמנו חזק, תאכלו נכון, וכמובן, אם אתם כבר הולכים לפי מאמן, אז תדעו שאתם סומכים עליו, ושאתם יודעים שהוא כן יכול לקדם אתכם, ולא סתם בן אדם שהוא עוד איזה מישהו, הוא שיעה ברשת, שהוא לא יותר מדי. זאת אומרת שאתם צריכים ללכת בן אדם שכן מבין מה הוא עושה. אז אני אסכם, אוקיי? כשאתה בוחר מאמן, פשוט תחשוב על, קודם כל, למי אתה מתחבר יותר כבן אדם, זה דבר אחד, ותחשוב, הדבר הכי חשוב זה, מי לדעתך יגרום לך ליישם את האימונים והתזונה יותר טוב, ליישם. לגמרי. עכשיו, לגבי עוד עניין של תוספי תזונה וכדורים, אתה עכשיו הולך לרופא או כל דבר כזה או אחר, הרי בסופו של דבר, הרופא הוא מקבל על זה עמלה. הוא לא סתם דוחף לך, אתה הולך אליו, אתה אומר לו משהו, ישר הוא אומר לך ככה 10 מרשמים. נכון. בסופו של דבר, לעולם המחקר יש להם אינטרס מאוד מאוד גבוה, פשוט למכור לך כמה שיותר תרופות, כי התרופות האלה גם מאריכות לך ימים, ככה שתוכל להמשיך לעבוד, וגם בסופו של דבר, יגרמו לך לסוף החיים, לגרום לך לדברים פחות טובים. יגרמו לך לצרוך כמה שיותר תרופות עד סוף החיים. לגמרי, כי זה מה שמעניין את הכלכלה. נסכם, תתחילו להטיל ספק בדברים, גם שנראים לכם שהם אמת מוחלטת, ותמיד תחשבו מה האינטרס של הבן אדם שמולכם. לגמרי. אז אני הייתי איתי, זה היה גיא. הפודקאסט שלנו, בוחרים לדעת, זה פודקאסט כמובן, שכל דבר שקורה לנו, אנחנו בוחרים לדעת את האמת. אנחנו באופן כללי בוחרים לדעת כדי להרחיב את המודעות שלנו, כדי לפתח את המודעות, וכמובן להיות הרבה יותר טובים ממה שהיינו אתמול.